אז מי הוא יהודי? כשאנשים ברחבי העולם חושבים על יהודי טיפוסי, הם בדרך כלל חושבים על אדם דתי מסורתי, ממוצא אשכנזי, לובש בגדים מהמאה ה-19. הוא מאמין באלוהים, יודע תלמוד, לפעמים גם מצטט מהתנ"ך עם פירושים של רש"י. רוב הסיכויים שהוא גם מדבר יידיש, שומר כשרות וחגים, לא עובד בשבת, או לא עובד בכלל. יש לו משפחה גדולה, אישה אחת והרבה ילדים. טוב, אז זהו. זוהי בדרך כלל תדמיתו של יהודי. אבל רגע, יש בארץ כל מיני טיפוסים. מה איתם? הם לא יהודים? כיום, קיימות בישראל הגדרות שונות לשייכותו של אדם לעם ישראל. הגדרה חוקית שמתייחסת לחוק השבות ורישום האוכלוסין, והגדרה דתית שגיבשה קבוצת מיעוט שהגדירה את חבריה כיהודים כשירים במיוחד, לפי החוקים שהיא בעצמה קבעה. 1. הגדרה חוקית. על פי החוק, יהדותו של אדם נקבעת בהתאם לחוק השבות. לעניין חוק זה, יהודי הוא מי שנולד לאם יהודייה או מי שהתגייר ואינו בן דת אחרת. זכות השיבה ניתנת גם לילדיו ולנכדיו. עם זה, חשוב לזכור שברישום האוכלוסין לא כל מי שרשאי לעלות ארצה נחשב ליהודי, ולכן אדם כזה מקבל מעמד שאיננו מוגדר סופית. דבר זה מוביל אותנו להגדרה הדתית שנקבעה בימי הביניים, הסותרת את ההגדרה המצויה בספר הקדוש של היהדות, התלמוד, הסידור, התנ"ך. חשוב לציין כי בהגדרה הדתית כיום אין שום התייחסות לאמונתו של אדם, הידע שלו ביהדות או מידת המחויבות שלו לעם היהודי, לאלוהי ישראל או לכל סמל דתי או לאומי אחר. הגדרות פרי מחשבת בשר ודם מניבות תוצאות של בשר ודם. אבל מהי האמת? מהי ההגדרה הנכונה של יהדות? מה זה אומר להיות יהודי? אלוהים בחר בעם ישראל על מנת לשכון בקרב עמו ולהתגלות לכל בני האדם. לשם כך נבחרנו, להיות חלק ממה שאלוהים עושה. למרות זאת, ישנם כאלה שמעדיפים להפוך את היהדות למועדון חברים סגור, או שמשתמשים ביהדות כאמצעי שליטה על בני אדם אחרים. יש גם כאלה שסבורים שהיותם יהודים מסבה להם יותר נזק מאשר תועלת. אבל מהי תוכניתו של אלוהים עבור עם ישראל? מדברים, כי אלוהים שווה שיחה.